חג שמח, חג ל"ג בעומר שמח. כמו גדולים, בתוכנית מיוחדת, כמו שהבטחנו לכם, אנחנו עם זמרים וכלייזמרים, ואפילו רבנים. אנחנו כאן כמו גדולים בערוץ הידברות, שידור חי, והשנה מירון קצת סגורה, אז הבאנו את מירון אלינו לאולפן. היידה נחמן! כמובן שהתזמורת והלהקה של משפחת אהרון, אבי אהרון, אוריאל אהרון ואפי אהרון מלווה אותנו בכל הערב המיוחד הזה, בכל היום המיוחד הזה. שלום לך, יוני. שלום, מישי, מה קורה? איך התגעגעתי, סוף סוף. סוף סוף, איזה חג, איזה חג טוב ככה שהיה כל כך חסר לנו החג הזה, זה משהו קצת. אז אני יודע שהמדורות בחג הזה קצת ככה, איך אומרים, מינוריות, אבל אנחנו אמרנו שאצלנו באולפן היום, כמו שהבטחנו לכם בכל השבוע הקודם, יהיה שמח. שמחה אמיתית. מירון, יהיה ל"ג בעומר. שלום רב נחמן. שלום וברכה רבי ישי. מה נשמע? שבח לאל. אתה הרי כל שנה כן נוסע מירונה, הוא מנגן, הוא משמח את יהודי העולם, ופתאום יהודי העולם שמתקבצים כמובן למירון, אל קברו של רבי שמעון בר יוחאי, והשנה הזאת, אתה אצלנו כאן, באולפן של הידברות בפתח תקווה. איך ההרגשה הזאת בבידוד הזה לשמח את עם ישראל? הרגשה קצת מבאסת של כל המצב, אבל ברוך השם זוכרים גם פה. הרגשה טובה לשמח. תגיד, הקלרינט הזה, למה דווקא הוא הכלי המיתולוגי, האסוציאטיבי, ישר עם ל"ג בעומר? מה העניין הזה עם ניגוני מירון? מאיפה זה הגיע? ניגוני מירון, מאיפה זה הגיע? אני יודע שהתקלת אותי קצת, אני לא כל כך טוב בהיסטוריה של הניגונים. אבל אתם מאוד מזוהים עם החג הזה, נכון? הקלייזמר, אתם מאוד מזוהים. זה כלי שהוא גם, הוא יודע גם כן להציב, הוא יודע גם לרגש, הוא יודע גם לשמח. לשמח. זה כלי, לכן הוא כלי מרכזי, כי קלייזמר זה גם, זה גם רגש, גם שמח. מישהו פעם אמר לי שקלרינט זה ממש כמו בן אדם אנושי. יש מתופף, יש קלידן, יש אפילו גיטר, אבל קלרינט זה כמו כל אנושי כזה. אתה יכול לייבב איתו, לבכות, אתה יכול לשמוח איתו, אתה יכול, אתה ממש מדבר עם הכלי הזה, זה נכון? אני אגיד את זה ככה, יש לך תופים כמו שאתה אומר, יש לך גיטרה, יש לך כינור, וקלרינט זה כאילו ממש בפנים, אתה כאילו יכול לבטות את עצמך בדיוק כמו שאתה רוצה. אנחנו בתוכנית לילדים ונוער בערוץ הידברות. אם יש באמת ילד עכשיו בבית שאומר לעצמו, רגע, כל הזמן של הבידוד הזה והחופש הכפוי הזה, בוא נתחיל ללמוד נגינה. הוא מתחיל לקלרינט או שעדיף להתחיל עם איזה חליל או חליל צד? אם יש לו חליל בבית, עדיף שהוא יתחיל עם חליל. קלרינט זה כלי קשה.
זה נראה קל לבן אדם מבחוץ, אבל אתה ממש נושף את נשמתך. זה מלא מאמץ נראה לי, לא? זה מהכלים הקשים שיש. יש מורים טובים שאפשר ללכת, אבל בבית, מי שקצת התחיל לפני, שבאמת יתאמן ויישב... כמה שנים אתה מנגן על קלרינט? אני מנגן בפועל 4 שנים. זאת אומרת, זה לא המון זמן. זה לא המון זמן. ולא מגיל מאוד מאוד קטן. התחלתי בגיל 13, היה לי הפסקה של שנה ומשהו. וחזרת לזה? חזרתי כי זה היה... אגב, זה לא קשור, ילדים הרבה פעמים שואלים אותי, קלרינט זה גם קשור לסקסופון, לחצוצרה, או כל כלי הנשיפה עם אותה משפחה? אני יכול להגיד לך שקלרינט זה כלי קשה יותר מבחינת האצבוע. נשיפה של... אצבוע, אתה מתכוון האצבעות שמרחפות על הכלי. זה לא לפי הסדר, כן. זה כלי קצת יותר מורכב, אבל כן, זה כלי נשיפה מכל המשפחות. אגב, קוראים לך לכל העולם להופיע, אתה עם מראה חסידי אותנטי, מאוד מרגש אותנו לראות אותך ככה, אתה יודע, מישהו רואה אותך בחור ואומר, זה בחור שיושב כל היום ולומד בטח, הוא עוסק בחסידות, ופתאום אתה עם בעל מקצוע, נכון? זה בעל מנגן, זה חתיכת מקצוע. זה מקצוע לכל דבר. כן, קוראים לי גם כן בכל העולם, דווקא בגלל שאני פאות ואני יהודי. זה יפה לראות בעל מנגן ובעל עבודה ששומר על האותנטיות הרוחנית שלו. שלא בגלל, אתה יודע, העבודה או החיכוך עם העולם האחר. כן, משתנה קצת. בדיוק. לא ברור, כלומר, איזה כלי של חסידים ככה. נחמן, אנחנו נבקש ממך עכשיו על הבמה לבצע לנו בבקשה איזה מחוזת ניגוני מירון קלייזמרים. עם זה אנחנו פותחים את התוכנית הזאת המיוחדת של ל"ג בעומר. אתה מוזמן לעלות על הבמה, בבקשה. ניתן לנחמן לעלות. ובינתיים אנחנו נספר לכם שהתוכנית הזאת היא תוכנית כמו גדולים, כמעט ומילה. יפה, נחמדה, אבל העיקר העיקר. עדה ומאושר.
נחמן דיאמנט על הבמה פה נותן לנו להיכנס ממש לאווירת החג. איזה מנגינה, כמעט קמנו לרקוד, אבל קורונה, אסור להתקרב, מה זה? בדיוק. האמת שביקשתי קצת מההפקה, שאולי ידליקו פה איזה מדורה, איזה משהו, אמרו שיש עם זה בעיית בטיחות, ובתקופת הקורונה לא מסתבכים עם אף אחד. אבל אנחנו ממש בהרגש ובהוואי והוויה של ל"ג בעומר. תודה רבה לרב נחמן דיאמנט, בעל המנגן המצעיגי. ועכשיו, רבותיי, אני רוצה לומר לכם משהו. ילדים וילדות, ל"ג בעומר, בכל שנה ושנה, הוא הסימן הבדוק ביותר והמשמח ביותר לתחילת העונה. איזה עונה? עונת החתונות. עונת המזל טוב. בתקופת הקורונה זה יהיה כנראה קצת פחות, יש הרבה מאוד אנשים שככה לא קבעו חתונות לאחר ל"ג בעומר, אבל עדיין יש כן בעלי חתונות, חתנים וקלות, וגם הורים לבר מצווה או בת מצווה, שקבעו שמחות בימים האלה שמתחילים ממחר. מלמחרת, ל"ג בעומר. אז ביקשנו מידידנו אריאל רבינסקי, אחד מצלמי המגזר הגדולים והידועים ביותר, לבוא ולהתארח איתנו כאן. שלום לך, אריאל. שלום, עוד מעט מזל טוב, מתחילים את החתונות. יאללה, מתחילים, אבל זה מיד השאלה שרוצים לשאול לך. מתחילים או שהשנה זה פחות? בוא נגיד כך, שבכל שנה בזמן הזה, ממחר, רעייתך וילדיך ערב ערב עד בערך ראש השנה לא רואים אותך. לא, עד 17 בתמוז. עד 17 בתמוז, נכון. דאגו לנו. כן. עשו ככה, ל"ג בעומר, יחסים לאווירה, פתאום מביאים שבועות ואיסרו חג, קצת להירגע. למרות שגם באיסרו חג ראיתי שאנשים עושים שמחות לפעמים. אנחנו אוהבים את החוצניקים. הבנתי, אז זה פחות. חוצניקים יומיים. נכון. אחר כך עושים לנו 6 שבועות, בום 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 בום, עד 17 בתמוז, ואז 3 שבועות, הפסקה, עד 9 באב לנוח, ובום בום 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 בום, עד סליחות. אבל מ-17 בתמוז עד 9 באב, זה התקופה הכי יפה. בוודאי. למה? כי אתה בחופש. כן, לא רק בחופש, אשתי מורה. אהה. מתי החופש הגדול של המורים? יולי-אוגוסט. יולי-אוגוסט, מ-17 בתמוז, עד 9 באב, דאגו שזה יצא תמיד יולי-אוגוסט, ראש השנה, תמיד שנה קודם, הולך לסוכן נסיעות, כך, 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 כרטיסים, נוסעים, ברוכים. תן לי לנחש שהשנה בין 17 בתמוז לחגים, רוב הסיכויים שאתה נשאר איתנו בארץ. הזמנת כרטיס או לא הזמנת כרטיס? הזמנתי בערב ראש השנה. שעבר. שעבר, לפני 7 חודשים. מה קורה עם זה? לא רק זה, נסעתי לסוכן. אמרתי לו שלא יהיה בעיות. הנה, סגרתי חדרים. אני לא אוהב לשבת בית מלון, בטן גב, בטן גב, להסתובב. אתה אחד שמסתובב ומצלם בכל העולם. אוהב להסתובב ולצלם, ולא מסוגל לעמוד במקום דקה. רכב, 4x4, שלא יהיה בעיות. נהדר. הכל... תכלס, מה קוראים זה השנה? לאן, ולאן? נו? לאלסקה. אלסקה, אז עכשיו באלסקה, אז הזמן הזה, אלסקה אולי נקייה. אבל מה עם הטיסות? הבנתי. נכון, המטוסים עצמם מלאים באנשים. למה תחזור לארץ ויגידו לך, אדוני, בידוד שבועיים. אריאל, אני רוצה לדבר איתך על העבודה שלך, אבל בואו נסכם, השנה אתה כנראה בארץ ב... ביטלתי. ביטלת, וואו. עכשיו תגיד לי, לשם כך קראנו לך, יושבים איתנו עכשיו וצופים בנו כל הילדים והילדות, חלקם עדיין, רובם ככולם עדיין בהסגר, ורוצים לדעת איך עובר אליך התקופה הזאת שאתה באמת בעל מלאכה מיוחד. חושבים צלם, היום כל אחד עם איזה טלפון חכם, מצלם, נכון? מצלם מה שהוא רוצה, בטח. אבל אריאל, יש לו תמונות מאוד מאוד מיוחדות, ואצלו זה, נכון, זה יותר אומנות מאשר... לצלם זה משהו ש... פעם זה היה מתעדים, מתעדים את החתונה. היום אתה עושה יצירות אומנות. אני, בגלל שאנחנו מדברים עם ילדים, אני רוצה לספר לך. כשהייתי בגיל 6, אמא שלי, כמו כל אמא יהודייה טובה, שלחה אותי ללמוד פסנתר. אוקיי. 3 שנים התייסרתי. טרומבל עליי, דורם, התייסרתי. רגע, אז אתה יכול לעלות פה עוד מעט ולהחליף את אבי אהרון על הגבמה? לא כדאי לכם. לא כדאי לכם, אוקיי. בגיל 9 אמרתי לאמא שלי, אמא, את קלימות לי, מה אתה רוצה? אמרת, אני רוצה לצייר. וואה. אני רוצה לצייר, ופרחתי. בגיל 15 גנבתי לאבא שלי את המצלמה, מאז היא לא חזרה אליו. מאז אני מצלם. נהדר. אני, כמו שהצייר לוקח את המכחול והבד ומצייר, אני לוקח את המצלמה, את העדשה על הפלש, ומצייר. אני מדמיין שאני רוצה לראות משהו מסוים, אני אצייר את זה עם המצלמה. בשתי מילים, מה עובר לך בתקופה הזאת, התקופה המאתגרת הזאת, שאתה מחתונות של 700-800 איש, הרבה חתונות גם מאוד גדולות ומפוארות, נפגשנו גם בחול, ואתה פתאום מגיע ללוקיישן שיש בו 10 אנשים מתחילת האירוע, ועד סוף. תשמע, זה עצוב. ויש משפט אחד שקלה אמרה לי, שאני לא אשכח אותו. קבענו להצטלם בחוץ באיזשהו מקום, היא הגיעה, הסתכלה עליי, אמרתי לה, מזל טוב. אמרת לי,
שהעירו אותי בבוקר להגיד לי שאני מתחתנת היום. הייתה אמורה להתחתן בסיטי טאוור, לקראת פסח, פחדו שיהיה סגר ולא ייתנו להם לנסוע. אבל מספרים שיש בזה גם משהו מיוחד בחתונות המצומצמות, המשפחתיות האלה. הדקות הראשונות שמגיעים, הכל החוץ, הכל מתוח, אבל לאט לאט זה נשבר, ואז רק המשפחה, ואז לא חייבים את השואו לאף אחד, לא חייבים מפיק, תזמורת, קייטרינג, המסמכים, האוטובוסים, הגיעו, לא הגיעו. הפרוג'קטורים הגדולים לא מסנברים אותך, הכל בסדר. לא מסנברים, לא משקים אף אחד, הכל רגוע, אחרי חצי שעה פתאום מתעכלים למצב, והכל נכנס לטלם. זאת אומרת שאתה ממחר מתחיל לנגן בחתונות מאוד מאוד מצומצמות. לנגן דיברנו. עזרה, לצלם. אצלי זה, אבל אתה מנגן על מיתרי הראייה, וכך אני יכול לקרוא לזה. תגיד, יושבים איתנו ילדים, הנה גם יוני יושב איתנו, שהוא זמר, ויודע מה זה אומנות, ואנחנו רוצים לשאול אותך, אם יוני רוצה מחר להתחיל לצלם, ולכולם יש ביד איזו מצלמה קטנה, תן איזה כמה טיפים לילדים שיושבים איתנו עכשיו כאן ורוצים להזין. הנה המצלמה שלך, דבר עם הילדים קצת. קודם כל, מי שלא אוהב לצלם, שלא יתקרב לזה. צילום זה אהבה, זה להתאהב במצלמה. אני זוכר שהייתי בתיכון, כבר הייתי יותר מבוגר, הייתי מסתכל על המורה, והוא היה מסתכל עליי, והוא היה בטוח שאני מקשיב לשיעור אזרחות או לשיעור היסטוריה, ואני חשבתי מאיזה זווית הכי כיף לצלם אותו. אז תעודת הבגרות שלי, שעדיין בקיבוץ שעלבים, בישיבה התיכונית במשרד מחכה לי, אתה יודע כמה שנים? לא. עברת 30 שנה מזמן בהמתנה. אבל אתה רוצה את תעודת הבגרות שלך במקצוע שלך, מה לעשות? אז קודם כל למי שאוהב. ומי שאוהב שאף פעם לא ינסה לחכות. קופי פייסט, ראיתי, אני אעשה. יש נייק, יש מייק. אנחנו רוצים להיות נייק, לא מייק. ושיקח את המצלמה הראשונה שלו, ישחק איתה, ויבנה שפה משלו. תגיד, הרס לכם קצת זה שהיום, פעם, אתה יודע, מתי מעט הגיעו עם איזה מצלמה, אחרי איזה מצלמה דיגיטלית קטנה. היום כל ילד הוא גוף הוא מעצמה תקשורת אדירה. ומכל אירוע שיש, אתה יכול לציין את התנות הכי יפות, פתאום איזה בחורצ'יק מצלם איזה משהו, איזה שיחה של הרבי עם החתן, או של ראש הממשלה, עם הקלה, אתה יודע כל זה, הופכים את הרשת. נכון, לא רק שהופכים את הרשת, אחר כך לבוא לקחת את התמונות, יגידו קורונה, אין כסף. תתקע עם התמונות, תחכה להם לבוא שתיגמר הקורונה. בינתיים חברת חשמל רוצה את הכסף של החשמל בבית שלך. אבל אני לא אגיד להם, קורונה תחכו. אז לכן, זה עשה טוב. זה עשה טוב שכל אחד. למה? מי שהוא צלם שרק עושה טיק טיק, יש לו מצלמה דיגיטלית, הוא יעשה 4,000 פעם בערב. טק, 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 כל דבר, מפה, מפה, מפה. אבל העין שלך, תמצא... יושב בערב, בבית, יבחר 1,000 תמונות. אני אחפש את האומנות, משהו שמי שעושה את הטק טק לא יכול. וזה הכיף, שמי שבאמת לא תח, יתרומם. ומי שעושה טק-טק... נהדר. אז... נספר לה על הצופים בבית שאריאל ידידינו, למרות בחזותו החרדית, אולי אפילו בגלל חזותו הזאת, הוא מאוד מפתיע. אני הייתי בתל אביב יום אחד באיזה מקום, ואני רואה אולם מלא בכל מיני פריקים תל אביבים, צלמי עיתונות ותקשורת. חבר'ה, תלושים לגמרי מענייני יהדות, ופתאום נכנס המרצה לצילום. נכנס אריאל עם החולצה השחורה לבנה, עם הציציות בחוץ, נותן להם הרצאה מקצועית, ובעיקר עושה קידוש השם, שאפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא ביראה ובאהבה ובאמונה גדולה, וגם להיות בעל מלאכה עצום. אז אני אספר לך יותר מזה. סיפור לסיום? חנות צילום הכי גדולה בעולם, B&H בניו יורק, יש להם אולם הרצאות, וגם שם הרציתי פעמיים, לפני גויים, אפילו לא לפני יהודים, שבכלל מנותקים מהכל, והראיתי להם חתונות של האדמור מגור. גדול. תשמע, זה לוקיישן שהם לא מצאו בחיים. לא מצאו בחיים. תודה רבה לך, אריאל רבינסקי, שתהיה לך עונה טובה. ואתה יודע מה? מברכים אותך שכערף עין, בזכות התנא הקדוש, רשב"י, הכל יתהפך לטובה, ואולי אפילו, אני לא יודע אם עד לאלסקה, אבל אולי לאירופה פה קרוב, או אני יודע מה, למזרח הרחוק, תוכל עוד להספיק לנסוע גם השנה בעזרת השם. הלוואי, והכי הכי כיף לראות אותך על הבמות. תודה רבה. שאתה על הבמה, ישר אשתי יודעת. ויש מה לצלם גם כשהיא על הבמה. יש מה לשמוע קודם כל. הוא תמיד מצלם אותי עם טפח מעל הקרקע כשאני באוויר. חברים יקרים, על הבמה, ידידינו וחברינו הגדול, מוטי גרינבוים, ילד הפלא, ואנחנו דווקא בתקופה הזאת, עם כל השמחה הגדולה, ועם כל הצהלה, ועם כל החגיגיות, רוצים גם תפילה לאלוקים, לקדוש ברוך הוא, לאבא של כולנו, אבא תרחם, אבא תעביר את המגפה, בזכות רשב"י, בזכות כל צדיקי ואמוראי ואדמוראי ומקובלי העולם, שיהיה לנו רק ברכה והצלחה. מוטי גרינבוים, בבקשה.
ששומר עלינו בנסתרות, גם שר איתנו אבא שלי, הוא מלך העולם. שומר עלינו, אוהב אותנו, הוא אבא של כולם. במלחמות שומר עלינו בנסתרות, גם שר איתנו אבא שלי, אתה מקסים ומדהים. מדהים, מדהים. מה אתה אומר על מוטי? אתה כילד פלא לשעבר. איזה קול, איזה גובה הוא הולך. האמת שהוא כבר היה אורח אצלנו בתוכנית כמה וכמה פעמים, אבל איזה עוצמות ואיזה הרגש. כאילו הוא משלם משכנתה. יכול להיות שהוא משלם את המשכנתה של המשפחה? יכול להיות, יש מצב כזה. נכון, זה... הגיוני. יש לו איזו שבירה בקול כזאת, כאילו שהוא משלם את המשכנתה באופן קבוע. אני שואל עוד מעט את אבא שלו שנמצא כאן, אם הוא באמת משלם את זה. מוטי, אתה מקסים. מוטי, אני רוצה לשאול שאלה, אתה יכול לדבר למיקרופון. אתה אספת השנה קרשים למדורה? אי אפשר, נכון? אבל אתה ככה בזמן הזה קצת, אתה לא יודע, היום על מסעיות, על זה, הופעת קצת בתקופה הזאת, כל ה... קצת בפסח? כיוון שמוטי נמצא כבר איתנו כאן, ובכל אופן מדובר בל"ג בעומר, והוא צריך עוד מעט לשוב אל ביתו, אז מוטי, נבקש ממך, כי רבים מהמאזינים ומהצופים מבקשים איתנו מדי פעם את השיר וזכייני לגדל, בנים, התפילה שהאנשים אומרות בליל שבת לפני הדלקת נרות, זו תוכנית של ילדים ונוער שלנו, אז מכאן שלוחה לכם קודם כל הברכה הגדולה של כולנו, שבעזרת השם תעשו כבוד להורים. אנחנו יודעים שזה זמן מאתגר מאוד, אתם איתנו פה כבר איזה חודש וחצי, אתם בבתים, זה לא פשוט ולא קל, במיוחד בימים כאלה כמו ל"ג בעומר שהיינו רגילים להיות בחוץ עם המדורות. אז הנה בבקשה, מוטי שר לנו על הבמה עם התזמורת של אבי אהרון, וזכייני לגדל.
מטרידו ומעשים טועימי ובכל מלכס אבוידס אבוירי ובכל אבוידס אבוירי ותירים לסאוילה מטרידו ומעשים עכשיו אתם בבית, עם ההורים כולם, ו... ומאירי בתורה ובחור שירו, שירו מוטי גרינבוים, איזה יופי של הופעה, איזה יופי של שיר. אנחנו כאן היום בהופעה חיה ככה, רצים מבמה אחת לבמה שנייה. אבל מוטי גרינבוים המדהים המדהים שכבר היה אצלנו, ובעזרת השם עוד יחזור אלינו בתוכניות הבאות. ועכשיו חבר'ה, אנחנו דיברנו כל הזמן על הפולקלור, על המסורת שלכם, על המדורות, על הקלייזמרים, על שירים טובים ושירים שמחים, ועוד יהיו כאן בהמשך התוכנית עוד ועוד ועוד זמרים שיסמכו את נפשנו. אבל ל"ג בעומר זה לא סתם יום שמח, זה יום קדוש, זה יום מיוחד, זה יום שיש בו גם הלכות מאוד מאוד מסוימות, וגם צריכים להבין איזה משהו כנראה רוחני גדול שתמון בימים האלה. אגב, אתה בכל שנה שלא הייתה תקופת קורונה, הספקת לעלות למירון לפעמים? האמת, אף פעם לא הייתי במירון. אף פעם לא היית בקברו של רבי שמעון? אני חושב שלא. רגע, ההורים של יונתן, תסתכלו לפה עכשיו, שנייה, תנו לנו איזה טושות כזה, יפה. ההורים של יונתן, אני מבקש שמיד שנגמרת הקורונה, אתם לוקחים את הרכב המשפחתי המפואר שלכם, ונוסעים לכיוון צפת ומירון, ועולים לקבר הרשב"י, זאת חוויה אדירה, וכתוב שראוי רבי שמעון שלסמוך עליו, שאפשר לסמוך עליו, זאת אומרת שכל בעיה שיש לך, נגיד אתה רוצה להצליח בלימודים, למרות שאתה מצליח, אתה רוצה אולי להוציא איזה אלבום עכשיו לקראת בגרותך, זה הזמן, אתה רוצה להצליח ברוחניות, בכיוון... זה הכל רבי שמעון. שם נזכרת, דווקא כן הייתי שם בטיול שנתי האחרון. אז היית שם. שם גלעתי, שם קלעתי. ההורים של יוני, אתם משוחררים, אתם משוחררים. בכל זאת כדאי, עם כל המשפחה. אבל איך הייתה הרגשת על קברו של רבי שמעון? היה כיף, עם כל הכיתה, והיה עוצמתי, מוכני. נכון, אתם מרגישים שם בציון. עוצמות, עוצמות. שלום לרב לוי היקר, הרב מרדכי לוי. שלום, שלום ישי, שלום יוני, שלום לכל הילדים החביבים בבית. הרב לוי, אתה כן נמצא כל שנה, אם לא הקורונה. על ציונו של רשב"י, לפני קצת החג או אחרי החג, אבל באזור של הימים האלה. אין ספק, אני שנים רבות כבר ביום ל"ג בעומר נמצא שם, לא פעם עברנו גם שידורים חיים, והידברות משם. ואין ספק שזה באמת חוסר, חלל גדול השנה שלא ניתן להיות שם ביום הקדוש הזה, יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, אבל אין ספק שהתוכנית הנפלאה שלכם פה עכשיו,
מעוררת את האש בלבבות ומרגישים אווירה של ל"ג בעומר. הקלייזמרים, הקלייזמרים, הזמרים, דברי תורה, כמובן. כמובן. בשירה של מוטי, כן. כמובן. אז חשוב להסביר באמת. אבל יש כמה נקודות באמת חשובות ביום המיוחד הזה. קודם כל שנבין, רבי שמעון בר יוחאי זה מקום אבן שואבת לכל היהודים במשך כל הדורות. כבר הוא נפטר לפני למעלה מ-1800 שנה. ועד היום זה למעשה הציון, הקבר, מספר אחד בעולם שביום ההילולה, השנה לא, אבל ביום ההילולה מגיעים יותר מחצי מיליון בני אדם. וואו. אין כזה שום כל רב... כל שנה ביום הזה חצי מיליון. אין שמות. שום רב שזכה לכזו עוצמה. ומדוע... מה המיוחדות באמת ברבי שמעון? מדוע? כי אצל רבי שמעון בר יוחאי, כידוע, קודם כל הוא עצמו, למה הוא נקרא שמעון? לא הרבה יודעים. למה הוא נקרא שמעון? כתוב במדרש שאבי ואמו, יוחאי ושרה, כך קראו לאמו, הייתה אישה עקרה שנים רבות, עד לכך שיוחאי אביו חשב אולי ללכת ולהתחתן עם אישה נוספת, כי הוא רוצה ילדים. כשזה נודע לה, היא מאוד הצטערה, אבל היא לא הראתה את זה. היא התכנסה ככה בחדר ובכתה וקראה תהילים והתחננה ונתנה צדקות, ואז בערב ראש השנה... קצת מזכיר את אמו של שמואל הנביא. כן, כן. שמאוד ביקשה את זה. גם האימהות הקדושות שעכשיו שומעות איתנו פה, ילדים יקרים, יודעים שיש לנו אימהות קדושות, מתפללות עלינו, רוצים שנהיה בעזרת השם, שכל הילדים יצליחו בחיים, בלימודים. כמה אימא מזילה דמעות, כמה אבא מתפלל, כמה זה חשוב באמת התפילות של אבא ואימא, וגם שלכם, ילדים חביבים. אז אנחנו... אגב, נדמה לי שהרב עובדיה, מרן הרב עובדיה, זיכרון צדיק וקדוש לברכה, אמר פעם שדמעות של האימהות והסבתות שלנו הן יותר חזקות מכל הטילים והמערכת הביטחונית של ישראל, מה שהם עושות בשמיים, הדמעות ההזקות האלה. בוודאי, אין כמו דמעה. כתוב שכל השערים ננעלו בשמיים, אבל שערי דמעה לא ננעלו. ובכן, אז מסופר שבערב ראש השנה, יוחאי, האבא של רבי שמעון, הלך לישון, והנה הוא חולם בלילה שהוא נמצא בגן מלא בעצים. עצים עם פירות, עם פרחים, והוא נשען על עץ יבש, אין לו שום דבר, בקושי ענפים היו לו. ואז הגיע הגנן, עם חבית גדולה של מים, משקה את כל העצים, והנה הוא מגיע לעץ שלו היבש, הוא מוציא מהכיס איזה בקבוקון קטן, ושופך על העץ, פתאום איך שהוא סיים לשפוך את זה, העץ פורח, ויצאו שם פירות יותר גדולים ומתוקים מכל העצים גם יחד. הוא מתעורר, הוא מספר לאשתו את הסיפור, הם לא מבינים מה פשר החלום. אמרו, בוא נלך לרב שלנו, רבי עקיבא, היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי, נשאל אותו לפשר החלום. במוצאי ראש השנה הלכו אליו, סיפרו לו את החלום, אמרו לו, אמר להם, הפתרון הוא כזה, רבי עקיבא אמר להם, תדע לכם, כל העצים שהיו זה כל מיני אנשים שגרים מסביבכם, הפירות זה הילדים, העץ היבש זה אשתך שאין לה ילדים. אז הוא אמר, אז למה השקו את כולם מחבית גדולה ואותנו רק מבקבוקון קטן? הוא אומר, המלאך הממונה בשמיים אסף את כל הדמעות של אשתך שבכתה לתוך הבקבוקון הזה, וטפטף לעץ, ואם פרח שם עכשיו כאלה פירות יותר מתוקים וגדולים מכל העצים, זה אומר שעתיד להיוודד לך בן שהוא יאיר תורה בעם ישראל, משהו עוצמתי שעוד לא היה כמותו. ואכן זה מה שקרה, היא ירתה וילדה וקראו לו שמעון מלשון שהקדוש ברוך הוא שמע את התפילות שלהם. ולכן באמת רבי שמעון בר יוחאי, מאז ומתמיד, היות וכל כולו, השם שלו ניתן על תפילות, הוא אמר על עצמו, יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין. אישי ויוני היקרים, אנחנו מסתובבים הרבה בעם ישראל. כמה צרות ואיסורים יש בעם ישראל. במיוחד בתקופה הזאת? בתקופה הזאת, והרבה יודעים שבזכות זה, שבאו להתפלל בציון של רבי שמעון בר יוחאי, אנשים פשוט ראו ניסים מעל הטבע. יש סיפור ידוע על אישה אחת שהביאה את בנה לערוך לו טקס חלקה. הרי נוהגים בגיל 3, כתוב כי האדם עץ השדה. ידוע ש3 שנים... לא אוכלים את הפירות, אבל מהשנה הערבית, איזה נטע רווי, ואז מותר לאכול. אז גם נוהגים שילד שנולד 3 שנים לא מספרים אותו, ואז בגיל 3 מביאים אותו לרבי שמעון בר יוחאי, ועושים לו חלקה. אז מסופר שאישה אחת הביאה דנה לערוך חלקה, זה היה לפני הרבה שנים, ואז תוך כדי הטקס, פתאום הבן שם נפל ואיבד את ההכרה. באו, מצאו השם ישמור, פרחה נשמתו, היא הניחה אותו, ליד המצבה של רבי שמעון בר יוחאי, וצעקה ובכתה, רבי שמעון, הבאתי את הבן הזה פה לכבודך, וזה מה שקורה, והיא שמה בכתה, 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 פתאום היה נס תחיית המתים. הילד הזה פשוט קם לתחייה. ומאז ועד היום, כל אחד יודע, אני בטוח שגם הצופים שעכשיו צופים בנו,
יודעים שאצלהם במשפחה היה ודאי הרבה הרבה סיפורי ניסים שהגיעו לרבי שמעון בר יוחאי והתפללו שם, ולכן ביום ל"ג בעומר, שזה יום פטירתו, כתוב בזוהר הקדוש בסיום הזוהר, ביום ל"ג בעומר יצאה נשמתו, וביום הפטירה שלו ליחכה אש את מיטתו, היה אש גדולה בשמיים, וזכר לזה אגב, נהגו להדליק את המדורות, וגם בגלל שהוא גילה את סודות הזוהר הקדוש, כתוב כנר מצווה ותורה אור. אז זה אור גדול. אמנם השנה אין מדורות, אבל כמובן כל אחד יכול להדליק בביתו, מי שעדיין לא ידליק, יכול להדליק נר לכבודו של רבי שמעון בר יוחאי, ולשיר שירים, וכמובן לצפות בתוכנית הנהדרת הזאת, ולשמוח, ולבקש שבזכות רבי שמעון בר יוחאי, שהקדוש ברוך הוא ישלח ניסים, ושניפטר מהקורונה הזאת, ושתמיד יהיה שמחות בעם ישראל. תגיד לי, אתה, תודה רבה כבוד הרב לוי, אתה יוני, מה הדברים המיוחדים שהייתם עושים כל שנה בל"ג בעומר? אנחנו היינו נוהגים, כל המשפ... אנחנו גרים באותו בניין, הבני הדודים שלי, אז אנחנו כל היום ביחד, אז היינו נוהגים לבוא לעשות מדורה משפחתית כזו, כל הבני הדודים. מתי אוספים עצים? לא יודע. יום, באמת, אני חושב על זה יום, שהקורונה בחוץ, אז כמעט לא רואים ילדים בחוץ, אבל אני זוכר שבכל שנה רגילה, עוד מפורים, היית רואה את הילדים סוחבים איזה עגלה, מקרטעת, ועליה עצים ועניינים. אני זוכר, כשהייתי ילד, עוד ודאי, אספנו איזה פורים, עוד הרבה לפני, במשך השנה ראינו איזה עץ, איזה קרש זרוק, אוספים. וממש לפני ל"ג בעומר הולכים לכל הנגריות, שם יש בחוץ ככה צפרדע גדולה, השליחו שם את כל הפסולת, היינו נכנסים פנימה ומוצאים. זו הייתה חוויה. הרב לוי, היום, אבל למרות שהיום אין לנו מדורות, אבל יש איזה, בכמה וכמה מקומות, יש איזה הדלקות מרכזיות, או אולי אפילו איזה מסעית שעוברת עם חבית דולקת, ובהמשך לשנים הבאות, מה באמת צריך לכוון או להסתכל כשאתה עומד מול מדורה? כי אני רואה לפעמים עומדים קבוצה גדולה של משפחות או ילדים, מול מדורה, בודקים עם איזה כרטוס קשם, הכניסו, עשוי או לא עשוי, שותים משהו, מנגבים איזה חומוס, מה הדברים שאולי לנו כאנשים פשוטים ורגילים, כדאי לכוון ליד המדורה. אז ודאי, כמו שאמרנו, האש הגדולה שאנחנו מדליקים, זה קודם כל לכבודו של רבי שמעון בר יוחאי. נכוון בזה, בעזרת השם, אש התורה, שבזכות התורה הקדושה, כל אחד בורא עולם יפתח את ליבנו בתורתו. אגב, אומרים שמל"ג בעומר ועד חג השבועות ישנה הערה לקראת קבלת התורה. וזה גם שמחה לכן שעושים, וגם אנחנו מכוונים שהזכות של רבי שמעון בר יוחאי, כמו שהאש הזאת ליחכה מסביבו, כך שבעזרת השם אנחנו נבער כולנו אמן, בהתלהבות אמן, לעשות אמן. דברים טובים. וישרפו הגזרות הרעות. וכל הגזרות הרעות ישרפו. ותישרף לה הקורונה ואנחנו נתחמם באש של תורה. ובעזרת השם, כמובן, עם ישראל, אנחנו בוטחים בבורא עולם, שהכל מאיתו יתברך. גם במצבים קשים, אמן. עם ישראל יודע להתאחד, לשמוח. ורבי שמעון בר יוחאי, הרי הוא סבל 13 שנה, היה במערה. ועם כל זה, כשהוא יצא, הוא יצא עם אור גדול. כך גם אנחנו נצא מהקורונה הזאת עם הערה גדולה, בעזרת השם, יהיה שמחה אמן, גדולה בעם ישראל. אמן ואמן. ובהמשך לדברים המחזקים והמשמחים של הרב מרדכי לוי, שהוא הרב של התוכנית הזאת, הוא הרב כבר שלנו, הוא הרב של כמו גדולים. על הבמה עומד ידידנו אייל טוויטו, כבר היה פה פעם אחת בתוכניות, והולך לשמח אותנו עם הלהקה של אבי. בבקשה, אייל טוויטו. tiridara mãe tiridada da io tiridara mãe tiridada da io tiridara mãe larada חברים יקרים, בואו נעשה שמח גם אתם בבית. תרידה יאי יאי, תירי תירי תראי דה, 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 תראי דה,
זמן, לכל זמן הרעת, לכל זמן, לכל זמן מעט, לאהוב את לסנוע את מלחמה, יהיה שלום, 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 שלום. לכל זמן, לכל זמן רעת, לכל זמן, לכל זמן רעת, את לאהוב את לסנוע את ל"ג בעומר, ויהיה באמת, ויהיה שלום. תודה רבה לאייל טוויטו שיודע להגיע לכאן ולהרים את האווירה. בכלל ביקשנו היום מכל מיני זמרים שמגיעים מכל מיני רקעים ומכל מיני זרמים לבוא לכאן ולעשות לנו שמחה באולפן. כי ל"ג בעומר זה, קודם כל, תשמע, לא הייתה לנו מוזיקה מאז שביעי של פסח. נכון. מאז תחילת המימונה לא הייתה לנו מוזיקה. זה קשה, איך אתה בלי מוזיקה? כל ספירה אתה אומר? אתה יודע שאני אוהב מוזיקה וזה חלק נכבד מהחיים שלי. וזה קשה, אבל בסדר, אין מה לעשות ככה זה, וכבר לאט לאט רגילים עם השנים, זה לא פעם ראשונה. אבל זה לא סתם ספירה, אתה אומר, אני יודע שאנחנו במשפחה בכל שנה, חוץ מהספירה הידועה של שבע שבתות תמימות תהיינה עד שבועות, אנחנו גם סופרים את ה-33 הזה, את הל"ג בעומר הזה, כי מחכים ליום הזה, סוף סוף אפשר לשמוע מוזיקה ברכב, באוטו. לי יש קצת יותר, אתה יודע, אני עובד במוזיקה, אז מותר לי להקליט קודם, מותר לי קצת לסתובב באולפנים, לשמוע מוזיקה למען לימוד. נכון. אבל לפעמים בא לך לשבת ברכב, לשמוע איזה מוזיקה. כן, סתם בדרך, בכיף שלך. והאבלות של ספירת העומר מונעת את זה מאיתנו. אז הנה זהו, חבר'ה, מהיום, גם כמו גדולים, חוזרת עם מוזיקה שמחה, עם מוזיקה עליזה, ומהיום בתוכניותינו, אנחנו רק ואך ורק שמחים וססים. ועכשיו, תרשו לי, אם כבר מדברים על שמחה, ואם כבר מדברים על שירה, ואם כבר מדברים על מוזיקה, ואם כבר מדברים על חיוך גדול וכיפי, לקבל פה בברכה באולפן את מנדי ג'רופי. שלום עליכם, שלום, חג שמח. שלום, חג שמח, חג שמח. מה שלומך, מנדי, בימים אלה? ברוך השם. קודם כל, חזרנו למוזיקה, תשמע. כן. אתה יודע, אומנם מוזיקה קורונאית. אתה אמרת שאנחנו מחכים ל"ג בעומר" הזה, אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו תאריך כזה שזה לא יתחיל לאט לאט, זה יתחיל בבום. אנחנו יודעים שכל ההתחלה של ל"ג בעומר זה שמחה שהיא פורצת. נכון. מאוד מיוחד. אולי ככל הסגירות קודם. כן, לפתוח את העונה בבום. לא, השמחה צריכה לבוא בפורצת גדר, לא לאט לאט. דיברנו פה מקודם עם רבינסקי הצלם. זה קצת שונה מכל שנה. כי כל שנה בלילה הזה או ביום הזה, אתה כמו כולנו, כל האומנים, ניצב על איזושהי במה באחד מהעולמות הגדולים. אני רוצה לתת לך ראייה אחרת, חיובית. קדימה. שהיא דווקא מיוחדת השנה. אחרי כל הסגירות, אחרי כל הקושי, השנה אנחנו נעשה את ל"ג בעומר, מה שלא עשינו כל השנים. כל השנים זה מובן מאליו, עושים מדורות, עושים שמחה. אבל השנה אנחנו נכפיל את השמחה בעזרת השם, ומכאן נמשיך עם זה הלאה. תגיד לי, אבל איך ההרגשה היום, אתמול, מחר, להתחיל להגיע לחתונות, שכל פעם היית רגיל להגיע לאולמות השמחה המפוארים והגדולים ביותר, גם בארץ, גם בעולם, ואתה עכשיו מגיע לחצר של בית, עם 10 או מותר לי, נדמה לי, 19 איש. 19 איש. ואתה בא, והפידבק של הקהל העצום שהיית רגיל, אתה יודע, כל החבר'ה מהוועד, מהשיעור, כל בנות הסמינר, כל בנות התיכון, רוקדות, עושה שמח, ואתה פתאום... נכון שזה שונה.
אבל אנחנו יודעים כיהודים, מהשם יצדה גבר קוננו. השם החליט שאני אהיה בשל 300 איש, אז אני אהיה בשל 19 איש, אני אהיה בשל בן אדם אפילו לשמח את שלכם. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה להולך אותנו, קודם כל, אתה לא משמח את שנינו? נתאים את עצמנו. כן, כן, כן. למה שצריך. נכון, אבל אני רוצה שתדע, חשוב מאוד שתדע, ששאתה משמח כאן, באולפן שם, כמו גדולים. אז אנחנו כמה אלפים ואלפים. אלפים? תראו, מעליב אותנו. קצת, מה זה? לא פרגעת לנו. מדובר בעשרות אלפים, מאות אלפים. אנחנו רק בשבוע האחרון הקראנו מכתבים. תשמע, אני הגעתי כי אני מעריך מאוד את הידברות ואתכם. בוודאי, בוודאי. אבל אני מספר לך סתם שתדע שאנחנו מכירים פה מכתבים, וגם לא סתם בחרנו בכלל, אנחנו מקבלים ביקוש להזמין אותך לתוכנית שלנו ולשמוע אותך. איזה כיף. מילדים מפנמה, ממקסיקו, מניו יורק, מרוסיה. רשת שלום לכולם, איפה הם? הנה המצלמה שלך, אתה יכול להגיד לכולם שלום וחג שמח. חג שמח, חג שמח, חבר'ה, מרבים בשמחה. הוצאת איזה ספר על שמחה, תן איזה מסר של שמחה לילדים בעולם, שחלקם הגדול ספון בחדרים, אתה יודע, בארץ זה אולי אפילו יותר קל, אבל להיות באיזה לונדון, או בבלגיה, או בארצות הברית, או בברזיל, בתוך בית סגור, בזמן הזה של ל"ג בעומר, זה מאוד קשה. איזה מסר של שמחה ממני? מסר של שמחה. לפעמים קשה להיות בשמחה. ואנחנו מנסים, ומחפשים כל דרך, אולי לשמוע מוזיקה, אולי משהו, אבל בשמחה זה אותיות במחשבה. אם אנחנו נכניס בראש הירורים של שמחה, אפילו לעשות את עצמנו שמחים, בסוף יגיע. הכל מתחיל מהמחשבה. בשמחה, מחשבה, במחשבה. תודה רבה למני ג'רופי, ותוך כדי שמנדי מתארגן על הבמה, ביחד עם הלהקה של אבי אהרון, אתה מכובד להגיע, אנחנו רק נספר לכם, הנה, חוצה אותנו, כן, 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 כבר חצית את הפריים, אנחנו בשידור חי, אין בעיה. נספר לכם באמת שהנקודה שמנדי דיבר עליה היא נקודה חשובה, כי אנחנו בתור אומנים, גם יוני יודע את זה, מסוגלים להגיע לבמה, ולא משנה מה היו המחשבות, אולי העצובות או הקשות שלנו באותו יום. לפעמים אתה מגיע בבאס הרצח מהבית, לפעמים זה באס מהבית. ואתה על הבמה, אחר לגמרי, מתפוצץ. על הבמה, אתה יכול לבוא עם סוויץ', ותפקידך הגדול הוא לשמח את עם ישראל, אז אין מה לעשות. The show must go on, the simche must go on. השמחה חייבת להימשך, זה הכלל שלנו. ועל הבמה כעת עומד ידידינו, מנדי ג'רופי, נסיך הזמר והשמחה של חב"ד ושל עם היהודי. בבקשה, מנדי, הבמה שלך. תודה רבה לנגנים, תודה רבה לכם, להידברות. קדימה, שמחה. צמא, צמא, צמא לך בנפשי, כמה, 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 כמה לך בשרי. ויהי, צמא, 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 צמא לך בנפשי, כמה, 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 כמה לך בשרי. איי, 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 דירי דנגלי, דירי דנגלי, דירי דנגלם, דירי דנגלי, דירי דנגלם, איי, דירי דירי די.
בר יוחאי יקוב ודתן אלייקאי רבי שמעון בר יוחאי יקוב ודתן אלייקאי רבי שמעון בר יוחאי יקוב ודתן אלייקאי שירי לג בעומר פה, אתם מוזמנים להצטרף מהבית. היידה! שירי בר יוחאי, נמשך דעשיך שבצעסון וחבריך בר יוחאי משחת קודש, אני משחת במשחת הקודש נשא תציץ לעזר הקודש הבוש על ראשך, על ראשך היי, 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 היי שמעון בר יוחאי רבי שמעון בר יוחאי אמרתם כל החי רבי שמעון בר יוחאי אמרתם כל החי אדוני לי בר יוחאי הגנה, כמה צריך הגנה בימים האלה? תורתו של רשב"י. אבל ודאי בימים אלה. תוירוסו אבוגן, אי מגן לנו, היא מאירת עינינו. אוי, ימליץ טוב, ימליץ טוב עדינו. Oy oy am lits toy va ateno che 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 vi amarte cole fai ravisimo ne vari a fai vi ve amarte cole fai ravisimo ne vari a fai vi amarte cole fai ravisimo ne vari a fai vi amarte cole fai ravisimo vari a fai רבי שמעון בר יוחאי רבי שמעון בר יוחאי מנדי, אני קודם כל מגיע מחיאות כפיים והקהל בבית בטוח שמח. אני יודע שאתה מכאן באמצע ל"ג בעומר נוסע מכאן מיד לחתונה מאוד מאוד מיוחדת, עוד פעם מצומצמת על פי ההוראות, וזה כל כך מרגש אותי לדעת שאתה מכאן הולך לשמח לא 600-700 אנשים אלא 19 אנשים, אולי 20 אנשים מקסימום. אז אולי זה באמת מאוד מרגש, ואני יודע עם המשפחה, אני בקשר לפני שהם בדקו על כל אחד ואחד מי יכול להגיע. אתה יכול לדבר למיקרופון, כן, סליחה, בקטול, לא, לא, המיקרופון שיש עליך. מי יכול להגיע, מי לא יכול להגיע, וממש ככה, הכל בדקי דקויות. זה מאוד מרגש, זו משפחה שמאוד אהובה לליבי, ומאחל להם לזוג היקר שבניין עד יד. אמן. ואני רוצה ממך, דווקא בשעה הזאת השמחה, להקדיש לכל החתנים והקלות שנמצאים כאן, ואולי גם לחתני וקלות הבת מצווה שנמצאים איתנו כל יום כאן בכמו גדולים, והמסיבה שלהם השנה קצת התבטלה, או לא התבטלה חלילה, מסיבה יש, אבל החגיגה הגדולה, אתה יודע, עם תזמורת, עם קהל, אולי הקידוש בבית הכנסת, התבטל. להקדיש לכולם את השיר בואי בשלום, ולכוון גם לחתן ולכלה של היום, ושל החתנים והקלות שיבואו בקיץ, וגם לקדוש ברוך הוא שיבוא אלינו כמו חתן לכלה, ויוציא אותנו מארץ לא זרועה, מארץ מלאת קורונה, וייתן לנו בעזרת השם רק בשורות טובות וגאולה אמיתית. בשמחה. מנדי, בבקשה, okay. תזמורת של אבי אהרון, בבקשה.
בואי בשלום, עטרת בעלה, גם בשמחה, היום וצהולה. תויך אמונה, סגולה, בואי בשלום, בואי, בואי. בואי בשלום, עטרת בעלה, גם בשמחה, היום וצהולה. תויך אמונה, סגולה, בואי בשלום, בואי, בואי. ג'רופי שנוסע ישירות מכאן מהאולפן אל חתונה שמחה ומיוחדת, מצומצמת, חתונת קורונה שכזאת, מיד נדבר על זה. נבקש לך מאנשי הגברה, אנחנו בתוכנית בשידור חי, במוניטורים של הבמה, קצת לשמוע את הגיטרה, כי הם שומעים אותם רק באינרים, אנחנו לא שומעים אותם וחסר לנו הסולו, אז בבקשה, אופיר המתוק והיקר, שים לנו גם את המוניטורים, במוניטורים, את אריאל המתוק עם הגיטרה שלו. וחברים יקרים, אנחנו היום בענייני שמחה, בענייני הקפצות ואקשן, וסוף סוף מוזיקה, הרי כל הימים האלה. ואני מכיר חבר טוב שלי, קוראים לו אריק, יש לו בבית שלושה ילדים נדמה לי, כן? שלושה ילדים, אני חושב בנים מסחרים, בנים רציניים, לא סתם ככה, שהוא יושב כבר בקורונה הזאת עם המשפחה, בחדר הסגור, עם רעייתו חיילה, והם לא שומעים מוזיקה, הם משתגעים מזה. אמרתי לו, אריק, תקשיב, אני יודע שאתה מתחיל עכשיו לעבוד, קוראים לו אריק דביר. אח של אמירן דביר הידוע, אז אריק דביר, שהוא היום אני חושב שאולי אפילו יותר... יותר ידוע, כן. אמרתי לו, תשמע... לא מסכסך, חס ושלום. אז אמרתי לו, תשמע, בוא לאולפן, ולפני שאתה עף לחתונה שאתה מנגן בה היום, תן לנו קצת ככה מכל הפיצוץ הזה שכמעט היה בבית, ועכשיו טרח, הולך להתפוצץ על הבמות הקטנות עם 20 האיש. שלום לך, אריק דביר! שלום, אתה כזה חמוד. אני חמוד? כן, חמוד. אני לא חמוד, אני איש מיוחד וגאון. ויפה כמובן. אני חמוד. הוא חמוד. אתה כבר גדול, הוא עוד ילד, מה? אתה זוכר את יונתן שהוא היה עוד צוות ילד? נו, ברור.
אתם שכנים בגבעת שמואל. בגבעת שמואל. כן, קוראים, גרים ליד. אני רואה אותו הרבה בכנסת, מתפלל מאוד יפה אגב. באמת? כן. אגב, אריק לא סתם אומר. מתפלל יפה, בכוונה. אתה יודע שהייתי פעם אצל אריק בבית, והיינו, אני לא זוכר, היינו באיזה מקום, לא בבית, סליחה, היינו בחול או באיזה מקום, ונתקעתי בלי תפילין, וביקשתי ממנו את התפילין שלו, והוא אומר לי, אני יכול לבקש ממך בקשה אישה, אני אתן לך את התפילין. אבל כשאתה לובש אותם, אתה לא מסתכל בטלפון, לא מדבר בטלפון, לא מדבר דברים בטלים. אמרתי לו, בסדר, אני יודע את זה, אבל מה זה כל כך חשוב לך? הוא אומר לי, מגיל בר מצווה שחבשתי את התפילין, כמה שנים אתה עם תפילין? שנתיים וחצי. ארי כבר 60 שנה בערך מאז בר מצווה, עם תפילין. לא, אבל הרבה מאוד שנים. אני אתקן אותך, לא מגיל בר מצווה, מגיל 21. קיבלת על עצמך? שקניתי וקיבלתי על עצמי לא לדבר איתם. לא לדבר איתם ולא לדבר ולא שום מחשבות בטלות, ממש. שום דבר, מתפלל, רק עם התפילין. אין טלפון, אין לדבר מילת חולין, כלום, רק עם התפילין. ארי, מה היום הזה בשבילך, על הגבוע עומר? וואי, וואי, וואי. סוף, סוף, נגמר. האמת היא שאני חיכיתי כבר להגיע לזה. האצבעות שלך כבר. חיכיתי להגיע לזה אולם עם כל הלהקה וטופים וגיטרות ובלגן, אבל מה לעשות שיש חתונות קורונה. אגב, יש מהחתונות הקטנות האלה, חתונות הקורונה, שכן מבקשים איזה תזמורת לפחות? לא, כי על כל נגן שיבוא, פחות אורח. זאת אומרת שגם אם באולם אתה מכניס עוד מתופף, או עוד קלידה, או עוד, סליחה, נשפן, ירד, זה בשורה רע. דוד, זה בשורה מאוד מאוד רע לנגנים, נכון? זה בשורה מאוד מאוד רע לנגנים. כן. אז מה שעשיתי... ולמה אי אפשר להפריד? למה אי אפשר להפריד? איזה רעיון יצירתי שהאולם פה למטה, ואני יודעת, תזמורת עומדת שם למעלה באיזה מקום, ואז זה לא נחשב ב... עשינו את זה, הצעתי את זה למישהו, אבל הניתוק גורם ל... היה לי חתונה שאני הייתי סגור בחדר אחד עם הלהקה וזה, אבל הניתוק גורם, צריך לראות, צריך מחובר איתם. צריך מחובר, כן, מה לעשות. אגב, תשמע לב שגם באולפן פה אנחנו כמו גדולים, מקפידים שלנו במה שלנו, במה של התזמורת, כך שאנחנו פה שלושה, שם שלושה, זה לא מתחבר. גם מקפידים על מסכות, כמו יפה מאוד. מסכות מאוד, נכון, מקפידים. זה ערוץ רציני, רשמי, רואים אותך כרגע עשרות עד מאות אלפי ילדים בכל העולם, אנחנו מקבלים מכתבים, הקראנו כל השבוע, ונקריא גם בתוכנית הבאה מכתבי תודה וציורים ותמונות, ובעיקר קבלות. הילדים שלנו פה מקבלים קבלות עליהם. תודה מה, אריק? לך יש שלושה ילדים קטנים בבית. הקבלות שמתקבלות כאן מילדים ממקסיקו, ממיאמי, מברזיל, מישראל, מחיפה, מתל אביב, מהמזרח הרחוק, מרוסיה, זה קבלות של 10 פרקי טילים ביום, לכבל את אבא ואמא, לטפל בילד הקטן. אריק, אתה אבא מתוק וחמוד, אני יודע את זה. יש לך פה מצלמה. דבר אל הילדים בבית ותגיד להם מה הקבלות שאתה חושב בתור אבא ובתור בעצם גם בן לאבא מתוק, שכדאי לקבל לעצמנו בימים הללו. קודם כל הייתי מאוד שמח עם הילדים שלי, תגיד להם את שם, תגיד את השמות שלהם, שישמעו אותם. אוריאל, רפאל וגבריאל המתוקים והיקרים והאהובים. שרואים אותנו עכשיו. שברור שהם רואים, רואים. אגב, הם רואים לך כל יום, לא מפספסים. באמת? לא מפספסים. וואו. הם לא מפספסים. אז למה הם שולחים תמונות או סרטונים או משהו? הם פחות בקטע של לשלוח, הם צנועים. הם כמו אבא שלהם, הם צנועים. או שאין להם מייל בבית כי הם מקפידים על העניין. אני חושב שמה שהייתי רוצה מהילדים שלי זה ואהבת לרעך כמוך. זה הדבר, מעבר לזה שהם אומרים תהילים, הבן שלי בן 7 פותח את היום עם שני פרקי תהילים, קבוע. וואו, איך אומרים לו? רפאל. רפאל, כל הכבוד. הוא פותח את היום עם שני פרקי תהילים. רפאל, נכנסת להגרלה. רפאל, נכנסת להגרלה שלנו על מתנות שאנחנו נותנים. הרבה פרסים, מתנות. הגרלה גדולה. אז הגרלה שתהיה בסוף השבוע הזה, בסוף השבוע הבא. אריאל, אריאל אמרנו? אוריאל. אוריאל, דבורקין. אוריאל, רפאל וגבריאל. אז אתה יודע, אוריאל, רפאל ומשפחת דבורקין. כל משפחת המלאכים. אתם נכנסים מהגרלה הגדולה גם השבוע. דבורקין או דביר? הילדים זה דבורקין, אנחנו לאט לאט נעשה אותם דביר. אז מה אתה אומר? אז אני הייתי מאוד שמח בכלל שכל נושא באהבת לרעך כמוך, אני חושב שאצל ילדים זה כל כך, זה כל דקה ודקה, הם רואים, רבים על משחק, רבים על ממתק, רבים על זה. איך אמרתי לבן שלי באחד הבקרים? הוא אומר לי, אבא, מה זה ואהבת לרעך כמוך? אמרתי לו, תקשיב. אני עכשיו בא ואני שואל, מי רוצה טילון? אבל יש גם פריזר, פתחנו אותו פריזר, ובמקום שיש כמה טילונים, יש רק אחד. נשאר, בלי חמונה אחד. אז מה אתה עושה? הוא אומר, ברור שלעצמי. אמרתי לו, אם תגיד, טוב, אני מוותר לאח שלי, זה ואהבת לרעך כמוך. אגב, מה קרה עם הטילון? לא קרה. לא קרה. לא קרה, אז אבא עשה זה, ואבא לקח את הטילון. חתך את הטילון בכמה חתיכות. תגיד, אתה כבר עוד... אתה עוד הספקת לפני פסח לחכב בכמה חתונות קורונה כאלה קטנות. אני יודע שאתה אמרת לי, אישה, תשמע, זה מרגש אותי מאוד. הייתה גם חתונה שיצאת להופיע אמיתי. זה נספר, אני יודע שאתה חס עליי, בהתנדבות, כי ידעת שלב הקלה שבור ומרוסק, שאין לה את מה שהיא חלמה. צריך לחשוב על זה. בוא נה, ילד בר מצווה, ילדת בת מצווה. חתן קלה שכל החיים הילד חולם, עוד עם החליפה בחופה עם כל הקהל, או ילד בר מצווה, חולם כל החיים שלו, ופתאום זה
אירוע מצומצם קטן. אז קודם כל, אני רוצה להגיד לך שהשמחה לא נפגעה. נכון שלא רקדו 100-200, כן. אבל השמחה של החתן והכלה וההורים, סבים וסבתות לא היו. אפילו אולי יותר ההורים, אמיתית. אני חושב שאולי דווקא... היא הייתה יותר אמיתית. יש יותר שמחה, כי בדרך כלל יש הרבה אנשים, אז אתה אומר, הנה, הוא רוקד, אז אני יושב בצד, וזה עכשיו שאתה גם ככה קצת, אז אתה מרגיש מחויבות לבוא ולרקוד ולשמח, אז אולי השמחה אפילו עוד יותר גדולה. גם קרה גם משהו שלא האמנתי. אני יוצא מהבית, אני אומר לילדים, היום זה חתונה קורונה, אבא חוזר מוקדם, בחתונה הראשונה והשנייה. אז הם אומרים לי, מה זה מוקדם? אני כל אחזור באחת בלילה, שתיים בלילה, אני מאמין שאני כבר פה ב-10:30, 11. אוקיי, אנחנו מחכים לך. אחת בלילה, שתיים בלילה, אנשים, בגלל שזה בתוך בתים, אין הרבה ווליום, החתונות פתאום נהיו יותר ארוכות. בדרך כלל אנחנו באים 3-4-5 שעות, פתאום אני קודש, אני 6-7 שעות, מנגן בתוך בית. אנשים כאילו מדהים, אנשים רובים. אריק, מה קורה לאמונה שלך בקדוש ברוך הוא? כי כל התעשייה הזאת של כולנו נפגעה. יכול להיות שאתה עובד בחתונות קורונה, אבל זה לא הסכומים שהיית מרוויח פעם. הנגנים שלך הם, הרבה פעמים אני יודע, הלב שלך נשבר, שמושבים בבית בלי עבודה. מה קורה לאמונה שלך בימים הלא פשוטים הללו? קודם כל, אני חושב שבלי אמונה אי אפשר לעבור בכלל את הימים האלה. לא קשור אליי ולא קשור... כל מי שיש לו, גם אחד שיש לו פלאפל או אחד שיש לו, לא משנה מי. מלי אמונה אי אפשר לעבור. אתמול קיבלתי טלפון ממישהו שאמור לחתן בקיץ, באב, אחרי 9 באב. אז הוא אומר לי, איך בכלל חתונה גדולה הוא מתכנן ו... עדיין הוא מתכנן חתונה גדולה? כן, אתה מכיר אותו גם. אוקיי. הוא אומר לי, אריק, קשה לי ב-2:30 בלילה. הוא אומר לי, אני יושב פה עם החתן והכלה, מה עושים? מה זה? אומר לו, תקשיב, קח ספר תהילים ותתחיל להגיד כל יום. ככל שתגיד יותר בכוונה, יהיה לך יותר אורחים בחתונה. וואו. זאת אומרת שיורשה לך להביא יותר אורחים בחתונה, כמובן, זאת אומרת. אריק דביר, תודה. נבקש ממך לעלות לבמה עם אבי ירון, תבוא מאחוריי, תוכלי שנדבר או מאחורי המצלמה. וקצת שירי חתונה, אנחנו רוצים להרגיש שאנחנו כן בחתונה, הילדים בבית יושבים כל כך הרבה זמן, לא היה להם מוזיקה, אז הנה אתם בבית, חבר'ה, אני מזכיר לכם, אתם איתנו בכמו גדולים, ממשיכים לשלוח לנו תמונות שאתם רואים אותנו, אתם יודעים מה? תסריטו את עצמכם, שרים עם אריק, או מקודם אם מסרתם את עצמכם, שרים עם מנדי או עם אייל, שירים שמחים, שלחו לנו, נראה את זה כאן בתוכנית. אני מזכיר לכם שאתם נכנסים להגרלה הגדולה והמתוקה והטובה והיפה עם הרבה מאוד פרסים שיהיה, אבל בעיקר אתם מקבלים על עצמכם איזושהי קבלה. אולי לשמח את האחות, אולי יש לכם איזה אחות שהייתה בת מצווה ולא חגגו לה, אז אתם חוגגים לה בבית, איזה אח עם בר מצווה, או יום הולדת, סתם יום הולדת, שעכשיו במקום שכל המשפחה תבוא, חוגגים את זה ממש מצומצם, זה הזמן שלכם לשלוח לנו את הברכות, את התמונות, את הקבלות שלכם, ואושר גדול תעשו לנו, וגם תיכנסו להגרלה, ואולי תזכו גם אתם. על הבמה שלנו, אריק דביר, אוריאל, רפאל, איך קוראים לשלישי? גבריאל. גבריאל, אתם רואים עכשיו את אבא. אני רוצה לראות בבית שמחה ענקית, וגם אתם, אם אתם לא הבנים של אריק, כולכם בנינו, אחינו, כולנו יהודים, אחים, אנחנו. אריק דביר, בבקשה. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו, השם אחד, יא ישראל. כל העולם מוגש אל צה, גם אתם בבית, על השולחנות, על הכיסאות, שמח,
חג היום על השם, בעזרת השם נצא מהתקופה הזאת מחוזקים, שמחים! איש הישיר הבא מוקדש לך אה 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 We'll be right back.
לילה, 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 שמחה גדולה, לילה. הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, לילה. הלילה, הלילה, שמחה גדולה, לילה. היי, נכן, עוד הבית, בבית, ידיים למעלה. אמר בקיבה אשריכם, ישראל אשריכם, אמר בקיבה אשריכם, ישראל אשריכם. לפני מי אתם מתארים, אתם מתארים ומתארים אתכם. לפני מי אתם מתארים, אתם מתארים ומתארים אתכם. אביכם שבשומעים, אביכם שבשומעים, אביכם שבשומעים, שבשמיים. אביכם שבשמיים, אביכם שבשמיים, אביכם שבשמיים, שבשמיים. ויואי מהר ויואי מהר, בקווי ישראל השם. ויואי מהר ויואי מהר, בקווי ישראל השם. אביכם את הארץ עצמי, אף הקדוש ברוך הוא את הארץ ישראל. אביכם את הארץ עצמי, אף הקדוש ברוך הוא את הארץ ישראל. שבשמיים אביכם שבשמיים אוי אביכם שבשמיים שבשמיים אביכם שבשמיים אוי אביכם שבשמיים שימנע כל מחלה ותקלה מתחת ידיכם ויעיף בו את הקורונה קורונה לעולמי עד אינשאללה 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 שבשמיים ויואי מהר ויואי מהר מקווה ישראל השם ויואי מהר ויואי מהר מקווה ישראל השם מה מקווה את הארץ עצמי אף הקדש ברוך הוא מה מקווה את הארץ עצמי אף הקדש ברוך הוא איזה יופי אריק, שגם חגגנו לו פה בר מצווה מאוחרת. שמתם לב שחגגנו פה בר מצווה מאוחרת, עם סוכריות ושמחה. תודה רבה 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 לאריק דביר. תגיד, ל"ג בעומר איתנו עכשיו, עומד להסתיים, מה קורה איתך הלאה? מה אתה מתכן לקיץ? בכלל לקיץ, שאלה טובה, תלוי בך, בוא ניקח ככה סבב הופעות, אם יהיה מותר. אתכם ביחד תסיף. קודם כל, מה רע בכמו גדולים להישאר פה ולעשות שמח כל יום? כמו גדולים מצוין, עד הקיץ, בטח. אתם זוכרים שאנחנו כאן שלוש פעמים בשבוע, נמצאים כאן איתכם, בימי ראשון, שלישי וחמישי, חמישי זוכרים מיוחד לכבוד שבת. יונתן נמצא איתנו הרבה מאוד מהתוכניות, עורכים איתנו בכל שבוע ובכל תוכנית ובכל יום, והאמת שהלב, הלב אומר לנו, יש, סוף סוף אפשר לשמוע מוזיקה. שמתם לב שבאולפן פה התפוצצנו ככה, התפוצץ העולם לתוך האולם והעולם של השמחה שלנו, אל תוך המסך ואל הלבבות של כולכם. אנחנו יודעים שאתם איתנו, אנחנו מקבלים מכם את כל המכתבים, את כל הסרטונים, את כל התמונות,
איזה מכתבים קיבלנו מרגשים? קיבלנו מכתבים, כן, בעיקר קבלות שכל הזמן שולחים לנו, וזה הכי חשוב, שהילדים יקבלו קבלות בעזרת השם, שיעיפו מפה את הקורונה והכל בזכות הקבלות שלהם. בעזרת השם. אז אנחנו איתכם כל יום, בשעה קבועה, שמחים שאתם איתנו, שמחנו שהייתם איתנו בחגיגה הגדולה הזאת של ל"ג בעומר, ואנחנו רוצים לסיים את התוכנית הזאת מהמקום, אני ויונתן, עם השיר, בבקשה, מי שמאמין לא מפחד. מאסטרו, אבי אהרון, אפי אהרון ואוריאל. מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם. One, two, three, hey! בכל מקום, בכל מצב, משנה כולנו מגדול ועד קטן, ימים יפים וקצת פחות, ובינינו תשובה לכל השאלות. יש אלוהים אחד גדול, ובעולם הזה נותן לנו הכל, מאפלה וקרן אור, את הנתיב אנחנו רק צריכים לזכור, וזה ידוע, חיים הם מתנה. אז עוד פעם, תודה רבה לכם, תודה רבה לערוץ הידברות, תודה רבה לכל המסייעים במלאכה, תודה רבה לאבי אהרון, אפי אהרון, אוריאל אהרון, תודה רבה ליונתן שסוף סוף עלה על הבמה ושר לנו, והחזיר בגדול, תודה רבה לכם שאתם איתנו, לא לשכוח, שידורים חוזרים כל הזמן, ואתם איתנו, וכמו גדולים, כמו גדולים. אנחנו מאמינים, נאמינים, ואין לנו על מי להישאר, אלא אל אבינו, אפילו שבשמיים. אנחנו מאמינים, נאמינים, ואין לנו על מי להישאר.